טוב לכולכם. הגעתי לפה מגוש עציון עם חוויות לא קלות בסוף השבוע הזה ובחודשים האלה, כי אני מאמינה בצורך לפגוש הורים, ואני מעריכה הורים שמגיעים לכל כינוס, לכל מפגש, בשביל לשמוע, בשביל לשאול, בשביל להיות הורים כמה שיותר משוכללים, משובחים ופשוט הורים, לעמוד במשימה המאתגרת הזאת. כחלק מההצגה שלי לא נאמר שאני אימא ל5 ילדים, ש3 אפשר לקרוא להם מתבגרים, בין 21, 18 וטיפה ו15. אז בואו נגיד שאני עמוק בתוך הסוגיה, וחלק הדברים שאתם תראו וגם שיש לי להגיד, אין לי ספק שהם גם קשורים בהתנסות מתוך הבית, אבל בואו נתחיל. המטרה של הערב הזה זה להיות מאוד ממוקדים ולתת טיפים ולתת כיוונים ובעצם להכניס כמה מושגים שתוכלו לקבל ולקחת איתכם ולראות אותם כאיזה שהם מדריכים להתמודדות הלא פשוטה שלנו עם גידול של חבר'ה שבאמת מתנהלים בתהליך של פריחה וצמיחה, לפעמים זה כולל גם בעיתות. אז אנחנו רצינו להתחיל סרטון מהחיים. ללא ספק סצנה מהחיים, אני לא חושבת שהיא מוגזמת. השחקנים הם דרך אגב מתיאטרון אספקלריה, כשאנשי מקצוע כותבים את התסריטים והם ממחיזים אותם, וזה באמת תענוג גדול. אז אני רוצה היום לדבר על 3 דברים. אני מקווה שתיקחו אותם איתכם. אלה הטיפים, אנחנו נחזור אליהם בסוף המפגש הזה. 3 הדברים, אלה הנוסחאות. 1 זה תוכן וצורה, עוד מעט נפרט. השני, סמכות הורית, והשלישי, השתדלות ואמונה. 3 מילות קוד, 3 שורות, ובואו נראה מה הן אומרות ואיך זה יכול לעזור לנו בהתמודדות היומיומית. בואו נדבר על תוכן. התחושה שלי זה כשאנחנו נפגשים עם מתבגרים, אנחנו לא מבחינים בין התוכן של הדברים לבין הצורה. אנחנו עסוקים בתגובה לאירועים. אנחנו לא בעצם מקדימים את הסיטואציות האלה במחשבה. כשאני אומרת תוכן, אני מתכוונת לזה שיש לנו כבר עבודה שאנחנו יכולים לעשות עכשיו, בזמני רגיעה, בימים כאלה שיש לנו את כמה דקות ביחד כזוג, לחשוב על כמה נושאים ובעצם להתכונן. הרי גיל ההתבגרות הוא לא מפתיע, הוא בעצם מגיע, אנחנו אפילו יודעים לסמן את הסימנים הראשונים שלו. אני לא יודעת מתי הוא נגמר, האמת, הפסיכולוגים מושכים אותו שוב יותר ויותר ומקבלים הערכה, אבל בוא נגיד שהוא לא הפתעה. אנחנו יודעים שהילדים התבגרו, וגם במהלך ההתבגרות שלהם יש לנו למה להתכונן. יש לנו מה להתכונן בהבנה של מה זה הגיל הזה, יש לנו מה להתכונן בהבנה של מי אנחנו בשנים האלה שיש לנו מתבגרים. כמה יוצא לנו לחשוב על עצמנו, על מה שאנחנו עוברים, על ההתמודדויות שלנו, ויש לנו הכנה שקשורה לבירור של ערכי היסוד שלנו. מה חשוב לנו שהילד שלנו ייקח לחיים? במושגים של צורה, אנחנו מדברים עכשיו על אופן אחר, על איך אנחנו נפגשים עם המתבגר. אנחנו לא תמיד חושבים על הרגע שבו אנחנו פוגשים אותו, על מה אנחנו אומרים לו כשאנחנו רואים אותו, איזה סיטואציות נגרמות כתוצאה מתזמון לא נכון, מתגובה מהירה. ואני רוצה להגיד לכם שאני לא מצדיקה אף הלקאה עצמית ואף תחושה ככה של הורים שלא עשיתי בסדר והנה הכל הולך להיהרס ובגלל האמירה הזאת והזאת אין תקווה. קשה לי לקבל אמירות כאלה. הייתי מאוד רוצה שנבין שנקודת היסוד שלנו זה שאנחנו מעוניינים בטובת הילדים שלנו, ושכל שגיאה שאנחנו עושים מקורה בכוונה טובה, ברצון להעניק, ברצון לתת ולגדל. רגשי האשם לא יובילו אותנו לאף מקום. אני אחזור רגע לעניין התוכן ואגיד משהו על גיל ההתבגרות. אנחנו יודעים שבגיל ההתבגרות הילדים עוברים סערה.
הם בהחלט מחליפים אותנו בקבוצת התייחסות אחרת של בני גילם. הם בוחרים לשמוע מה החברים אומרים, מה החברים עושים. הם בעצם לא פנויים להקשיב לכל מה שהרעפנו עליהם, אבל אנחנו חושבים שהם לא מקשיבים, ואני אומרת, הם הקשיבו והם עדיין מקשיבים. הם רק הנמיכו את הווליום. המסרים שלנו נכנסו. בגיל ההתבגרות גם הם עסוקים בגילוי מי אני, ולפעמים בשביל לגלות מי אני חייב להתרחק. בגלל שרק אם אני אתאמת ואפגוש קיר מולי ואתנגש עם משהו ואחצה גבול, אני אבין מי אני. זה הצורך שלהם. אם אנחנו נדע מראש שזה מה שקורה בגיל ההתבגרות, בלי קשר לכל אמירה ופסיק שלנו, אנחנו נוכל להתכונן לזה נפשית, ולדעת שאנחנו מתמודדים עם תהליך טבעי של התפתחות, שסופו תהליך טוב, תהליך חיובי של צמיחה וגדילה, זה כל מה שרצינו בעצם, רק שזה יכול להיות כואב. אני דיברתי גם קודם על הגיל שלנו. כשאנחנו הורים למתבגרים, אנחנו לא חיים במקום מנותק מהקשר. בגיל הזה שלנו, שזה בדרך כלל בגיל 40, משהו כזה, אנחנו כבר יש לנו הורים מבוגרים שאנחנו צריכים לדאוג להם, ואנחנו מאוד מסורים אליהם ומעוניינים לתת להם את הנחת הכי גדולה שאפשר להעניק. ובגיל הזה יש לנו גם ילדים קטנים. המתבגר יכול להיות הראשון, אבל אחריו סביר שיש ילדים קטנים שמתמודדים עם דברים אחרים, של כניסה לבית ספר, של אירועי יום-יום של בית ספר יסודי. בואו לא נכביד גם על עצמנו ונבין שהמתבגרים הם חלק מפסיפס. הם לא כל המראה, הם לא כל התמונה. וחשוב שלא ננטוש את התפקידים האחרים שלנו ונבין את המורכבות שבה אנחנו נמצאים כבני אדם וכאנשים שהם בדיוק בסנדוויץ' בין הורים לבין ילדים צעירים, והמתבגר פתאום מתחיל לנענע את כל החבילה. דיברתי גם קודם בסוגיית התוכן בהבנה של הערכים שלנו, ותכף זה יחזיר אותנו לצורה. מתי ישבנו בפעם האחרונה וחשבנו מה חשוב לנו שהבן או הבת שלנו יפנימו מכל מה שהם רואים בתוך המשפחה? מתי חשבנו מהם הערכים הכי חשובים לנו, הכי משמעותיים, שחשוב שכשהם יצאו לעולם הם יוכלו ככה, נראה אותם ונתגאה בערך הזה? האם סידרנו אי פעם את הערכים האלה? האם העזנו לשים אותם באיזושהי היררכיה? האם דיברנו על כיבוד הורים כערך הכי חשוב, או שדיברנו על חיים תורניים? האם אנחנו שמנו על המפה את הקשר ביניהם לבין החברים שלהם כערך חשוב, את הזיקה שלהם למדינת ישראל, לארץ ישראל? אנחנו לא עושים את זה. לרוב אנחנו לא יושבים וחושבים מהם הערכים שאנחנו רוצים שהבן או הבת שלנו יקלטו. ובעצם מדובר פה בעבודה שראוי וחשוב מאוד שנעשה, בגלל שהילדים קולטים את זה, ואז נוכל לעשות את זה כדוגמה אישית ונדע שהדברים מחלחלים. אז אם אני מסכמת את כל עניין התוכן, התוכן הוא כל מה שניתן לחשוב ולתכנן עוד לפני המפגש הסוער או בהפסקות שבין הסערות במפגשים עם המתבגר. זה מי הוא המתבגר והבנה שזה תהליך והוא לא קשור רק בי. זה מי אני וההתמודדויות שאני עובר, לפעמים זה החלפה של קריירה בדיוק באותם שנים, וזה מי בעצם, מהם הערכים החשובים לי. אם נכין את כל ערוצי התוכן האלה, אנחנו נוכל אחרי זה להתמודד בצורה טובה יותר, ונבוא בעצם כבר מלאים, כבר ישובים, כבר מסודרים, לא מתחילים להתחרות. מה יותר חשוב לך, שהיא תהיה ככה או ככה? לא נריב על זה, נעבוד על זה. עכשיו אנחנו חוזרים אל הצורה. רגע, תחזור אחורה. אנחנו חוזרים אל השקף הקודם, אל הצורה. אז עשינו עבודה. אז ניסחנו מי אנחנו ומה הערכים שלנו, והבנו עם מה אנחנו מתמודדים. עכשיו אנחנו חייבים לדעת איך, אוקיי? זה לא המה, עברנו בעצם לאיך. מה שקורה, שנקודות המפגש עם המתבגר הן כל כך קטנות, הן כל כך צרות, והן לפעמים חסרות רחמים. הוא מגיע הביתה, אמא, אפשר לקחת את הרכב, ובזה מסתיים המפגש להיום. או אמא, איפה שמת את המפתחות? או במקרה אחר זה ביי, היי, ביי, אנחנו לא מעודכנים, לא יודעים. נקודות המפגש הן מזעריות,
הן כל כך קטנות וצרות שהן נעשות כאלה שלפעמים ניתן לפספס אותן ממש. ולפעמים עדיף גם לא להגדיל ולא לפתח אותם, בטח לא לכדי מריבה. אז המפגש עם המתבגר הוא מפגש של רגע. יש במפגש הזה גם מימד פיזי. המתבגר נעשה גבוה יותר ממני. זה מפגש קשה. אני חושבת שמאז שהתחילו להיות לי מתבגרים, אני התחלתי ללכת על עקבים. נראה לי שיש חפיפה. כי הפגישה עם המתבגר היא פגישה מעמדה של סמכות, מעמדה של גובה, לעמדה שאתה מסתכל למעלה. זאת עמדה קשה. מבחינה נפשית זו עמדה ששמה אותנו במקום קטן. במקום לפעמים שמערער, רגע, מי מחליט פה? מי מחליט על מי? יותר מזה, מאוד נעים לנו בברכת השבת כשאנחנו מברכים את המתבגרים, איזה כיף כבר לחבק אותם ולהרגיש שיש כתפיים חסונות, ומשהו פה מתבלבל. פתאום הבן שלי הוא המקום החזק, הוא מקום חזק, הוא חזק וחסון יותר ממני. יש פה מפגש פיזי שהוא מפגש בהחלט בעל השפעות פסיכולוגיות, וצריך להיות מודע לזה. מהמקום שאני הגבוה, אני נעשה נמוך, ונמוך הרבה פעמים משמעו קטן, או פגיעה מסוימת בביטחון ובסמכות. המפגש הוא גם נפשי. למתבגרים אין הרבה סבלנות. איך היה? סבבה. מה היה? אחלה. אל תחפרי. בסדר, נדבר. להתראות. הכל במילים, במילות קוד. הבן שלי אוהב לענות לי, אני שואלת, מה העניינים? מה שלומך? בסדר, מה שלומך? אז אני נורא אוהבת שהוא שואל אותי, אבל תוך שנייה, בזה זה נגמר המעגל הזה, כאילו. אז הוא קלט משהו, אבל זה עדיין ככה, עוד לא פתח, זה לא פתח שיחה. אז המפגש מבחינה פיזית וגם מבחינה נפשית, ואפילו מבחינת מימד הזמן, הוא נגיעה, הוא רגע. זה כבר לא השעות שאנחנו איתם, אנחנו גם חוזרים מהעבודה, אין לנו תמיד את הזמן הזה, אנחנו גם לא תמיד פנויים, ויש עוד אחים. זה רגע יקר ובודד. יש פער בין חלום ומציאות. גם זה קשור לסגנון ולצורה. כשאנחנו פוגשים מתבגר, אנחנו פוגשים עוד מישהו לידו. אתם יודעים את מי אנחנו רואים לידו, מאחוריו, מאחוריי ומצדדיי? אנחנו רואים מאחוריו את המתבגר האידיאלי. אנחנו רואים מול הילד החצוף, וזה שמתווכח איתנו, מאחוריו עומד מלאך חמוד של המתבגר שרצינו שהוא יהיה. של זה שאומר, כן אמא, אין שום בעיה, אני אקשיב לך, אני אעשה מה שאת אומרת, ובשמחה, והאם יש לך עוד עצה. אנחנו מתקשים להיפרד מהדמות המושלמת, מהחלום שנמצא, שהוא נכון לגבי זוגיות וחיי משפחה, ואנחנו לא מצליחים להפריד, ואז אנחנו רואים אותו, והוא מאכזב אותנו, למה אתה לא כמו... והדמות הזאת לא קיימת. למה? אנחנו בפער קבוע בין חלום ומציאות, בין אכזבה שמזהים תוך רגע ואומרים לנו, אמא, נכון שאת מאוכזבת ממני? הם מבינים את זה. והנקודה השלישית, שהיא בעיניי החשובה ביותר. חשוב לי להגיד לכם שכשאנחנו מתמודדים עם מתבגרים, בעיקר מתבגרים קשים, קשים שמאיימים ברמה כזו או אחרת על האני שלנו, בגלל שהם רומסים ברגל גסה את הערכים, את הדרך שחינכנו, אנחנו נתקפים פחד. והפחד הזה, ופה אני לוקחת דברים מחיים עומר, מפרופסור חיים עומר שלמדתי אצלו, והוא באמת מומחה לסמכות הורית ולכל התחומים האלה. הוא בעצם אומר שעד שלא נרשום לעצמנו ונאמר ממה אנחנו מפחדים, לא נצליח להתמודד עם המתבגר. והפחדים הם רבים. החל מפחד שהוא יתחצף אליי, הוא אף פעם לא יתחצף אליי קודם, ועד לפחד שהוא יצא מהבית, ואני לא יודע מה קורה איתו. פחד אחר זה שהוא יגרום לשבר במשפחה. אנחנו כולנו נרגיש אבודים. פתאום יש לנו משפחה בעייתית, עם ילד שהסיר את הכיפה, עם ילד שמתחצף להורים, עם ילד שמסתובב עם חבר'ה שהם לא מתאימים לחינוך שהוא קיבל. הפחד הבא הוא פחד שאני אגיב בצורה שהיא לא נורמלית מבחינתי. כמה אמהות אני שמעתי שאמרו, עוד רגע אני משתגעת, מאבדת את השפיות שלי. הפחד שהילד שלי יגרום לי להשתגע, זה פחד שקיים, הוא נשמע שוב ושוב על ידי הורים.
פחד נוסף זה פחד שאני אכה את הילד שלי, שאני ארים יד על מישהו שיצא מהרחם שלי. זה פחד, וההורים אומרים אין בי את התכונה הזאת, אבל אני מפחד כשאני פוגש אותו שהוא יוציא ממני זעם והתנהגות שאני לא אסלח לעצמי. פחד נוסף זה פחד שהוא יעשה משהו לעצמו. זה קיים, אני שומעת בשיחות שאנשים פונים, לאן אני אדחוף אותו, עד לאיזה פינה נשים, ואם הוא חס וחלילה יעשה משהו לעצמו. זה פחד משתק, זה פחד משתק, אנחנו מסתובבים איתו, אנחנו חייבים להיות מודעים אליו. אם לא נהיה מודעים לפחדים האלה, לא נצליח לאסוף את עצמנו להגיב מולם. פחד נוראי נוסף זה תיהרס הזוגיות, אני אתייחס לזה עוד מעט. שהילד הזה יקרא את המערכת הכל כך רגישה שבינינו עד עכשיו, את הזוג, את הביחד, שהוא ממית עלינו אסון זוגי. ופחד שאני אכעס על הבן זוג שלי, שאני אראה אותו בעין לא טובה, ושאני אתחיל לראות בו ולפורר את המערכת. כל אלה פחדים, ויש עוד, אבל הם פחדים עמוקים ביותר, עמוקים, שכולנו חווים כשאנחנו מתמודדים עם מתבגרים בהתבגרות קשה. לפעמים זה להיות או לחדול, זה או הוא או אני, ואני אומרת להורים שמתייעצים איתי, ברגע שאתה או את מרגישים שאתם בסכנה, שהקיום שלכם בסכנה, שהוא עומד להשפיל אתכם, שהוא עומד חס וחלילה להרים עליכם יד, ברגע הזה תגנו על עצמכם. אתם לא יכולים להיות רמוסים ואתם לא יכולים להפוך להיות כלי בידי הבן שלכם. יש את הרגע הזה שזה ממש להיות או לחדול. אם לא נהיה מודעים לרגע הזה, לא נוכל להתמודד אחרי זה. אז זה הרגע של הפחדים שהם לחלוטין משתקים, של מה יהיה אם. אנחנו עוברים עכשיו לסמכות ההורית. לא תתקדם קדימה. יופי, עוד עכשיו. יופי. אז המושג הראשון שדיברנו זה תוכן וצורה. זה הכנה לפני ובמהלך גיל ההתבגרות, וזה איך, המפגש הנדיר, הפחדים הגדולים, והדרך שבה אנחנו פונים אל המתבגר. עכשיו אנחנו עוברים למושג נוסף, השני מבין שלושת המושגים שאני רוצה לחלוק איתכם. המושג השני הוא מושג של סמכות הורית. אנחנו יודעים שהייתה סמכות של פעם ויש סמכות של היום, וזה שני דברים שונים. בעבר הסמכות אופיינה במשהו חזק, ברור, בלי חשבון לתוצאות. זאת אומרת, המטרה הייתה שהבן או הבת יבינו מי מחליט כאן, שההתנהגות הזאת והזאת תיפסק. זו הייתה סמכות חד משמעית, מגובה בתפיסה חברתית, בהסכמה, והייתה תפיסה גם שמה שקורה בבית אף אחד לא צריך לדעת. האבא, האמא קובעים ומחליטים, זו מערכת סגורה שיש לה תוצאה אחת, להבהיר מי כאן קובע. זאת הייתה הסמכות של פעם. דרך אגב, גם המורים קיבלו סמכות כזאת, וההורים העריכו את המורים, ורואים את זה בכל ספרי ההתבגרות, כמו אורי ואליפים וכאלה. אנחנו רואים איך הסמכות ההורית והסמכות של המורים הלכו יד ביד. המורה מאחורי הדלת הוא בעל הידע, היכולת, הכוח, ויש לו את כל הסמכות להפעיל במיטב כישוריו, להנהיג את החבר'ה האלה ולהושיב אותם בדיוק במקום הראוי. אבל הסמכות של היום היא כבר משהו אחר. אנחנו תכף נראה אותה בסמכות החדשה. הסמכות של היום היא סמכות מעורערת. היא סמכות של שאלת שאלות, סמכות עם חוסר ביטחון, היא שאלה האם אני סמכותי או לא סמכותי. היא המון סימני שאלה והמון אי ודאות. הסמכות של היום הובילה לכל הכיוון של חינוך ללא גבולות. לתיאוריות שפותחו של לגדל את הילד צמוד ובארסל ולא להיפרד ממנו, ולתת לו לישון במיטה ביחד עם ההורים ולא להתווכח ולשבח אותו על כל דבר. היא הביאה אותנו למצב קיצוני והפוך של חוסר גבולות מוחלט, שהיום מחקרים מראים שהאחוז הילדים שחוו דיכאון או בעיות התנהגות על ידי השיטה הזאת של חוסר גבולות ופרגון אין קץ הוא אחוז גבוה בהרבה מהסמכות של פעם. ולכן אנחנו נתונים עכשיו בשאלה היא
מהי הסמכות שאנחנו רוצים היום להעניק לילדים? איזה סוג של סמכות? לא ניתן לחזור אחורה. העולם מתפתח, העולם מתקדם, לטוב או לרע. אנחנו כבר לא נהיה מה שהיינו קודם, וגם לא נהיה בחינוך ללא גבולות. כאן נכנסים שני מושגים, השגחה הורית וסמכות חדשה. בואו נפרט אותם קצת. השגחה הורית. השגחה הורית בעצם זו טענה שגזורה מתוך התפיסה של סמכות הורית. היא אומרת, אנחנו נמצאים פה ומשגיחים. זאת אומרת, אם נדמיין את זה בגיל צעיר, נראה את ההורה יושב בגן שעשועים, יכול לשחק עם הפלאפון שלו, אבל הוא יושב על ספסל בגן השעשועים, והילד משחק. הילד משחק לידו. הוא יכול להתרחק, הוא יכול לשחק עם חברים. אם הילד נופל, השגחה ההורית אומרת, לא נרים אותו, לא נרוץ אליו, נהיה נוכחים במקום. בשביל מה? רק כדי לשמור עליו שלא יגיע לסיכון של הביטחון שלו. שלא יהיה בסכנה של פציעה, חבלה וכאלה. זה מה שנעשה, נשגיח. אנחנו נאזן בין העצמאות שלו לביטחון הפיזי והנפשי שלו. זה מושג ההשגחה, והוא הוביל למושג הסמכות החדשה, שעכשיו השקף שלי מחכה. סמכות חדשה, תודה גידי, אני מריצה אותך הרבה. הסמכות החדשה היא בעצם כבר פיתוח של ההשגחה ההורית, והיא קורית כאשר הילד מראה קשיים בתפקוד שלו. הסמכות החדשה, לפי שיטתו של חיים עומר, זה המשפט הקשה הזה, שימו לב. אני ההורה שלך ונשאר ההורה שלך, גם כשקשה לך וגם כשקשה לי. לא ניתן לפטר אותי, להתגרש ממני, להרחיק אותי או לשתק אותי. זאת אמירה שכמובן לא נצטט אותה לפני המתבגרים. ברגעים קיצוניים יש המלצה בהחלט גם לומר את זה, אבל זה המסר. אתה תקוע איתי פה לנצח, ולי יש אחריות כלפיך, ואתה לא תבהיל אותי ולא תוכל להרחיק אותי. הסמכות החדשה אומרת, אני כאן כדי להישאר. זה קצת מזכיר את הציונות, אני חושבת. אולי זה קל לנו יותר מהבחינה הזאת. דרך אגב, אחד הדברים הכי משמעותיים בסמכות הורית, אני לומדת מהקדוש ברוך הוא. השבת היא הדוגמה הכי מדהימה, הכי מדהימה. יש מתבגרים באמת כל היום על המחשב עם כל הפלאפונים והכל. מגיעה שבת, אלה שבהחלט שמכבדים ושומרים אותה, זה נס. זה פשוט נס. הרי עד מחר יכולנו להגיד להם, תפסיקי, תחבי, לדון על 5 דקות שתיתן שקט, שבארוחה היא לא תתקשקש עם זה, בשיעור המורה אוספת בסלסילה את כל הפלאפונים. מגיעה שבת, זה הדוגמה הכי מדהימה לסמכות. אין ויכוחים, נס. אז בוא נגיד ככה, אם אנחנו רוצים להגיע לחלקיק מהשבת, אנחנו בעצם רוצים לשדר נוכחות שלא נעלמת, שקיימת באופן קבוע, ושגם אם הילד מעצבן ומקשה ומכאיב, אנחנו נישאר כאן. ובשביל זה הרבה פעמים צריך זוג. צריך זוג בשביל זה. אבל זאת אמירה מאוד מאוד חד משמעית. אני לא אהסס אם לדפוק על הדלת כי אולי הוא יתנפל עליי. אני לא אחכה בשקט על קצות האצבעות כדי שהוא לא יתעצבן. אני אהיה כאן, זה הבית שלי, אני מסתובבת כאן, אני חיה כאן. וזו הטריטוריה שהיא גם שלי, תסתדר איתה. אני אהיה כאן. אני לא אעיק, אבל אני אהיה כאן. זה השטח שלי. גידי? הלאה, לא אחורה, יופי. הבסיס של הסמכות החדשה הוא כבר לא בסיס של כוח, הוא לא בסיס של בגלל שאני אבא שלך, למרות שאנחנו משתמשים בזה. לפעמים בסוף ויכוח נגמר לנו הוויכוח ואז אנחנו אומרים, תכבד אותי, אני אבא שלך, אני אמא שלך. זה אומר שהגענו בדרך כלל למבוי סתום, כי השתמשנו בכלי ששייך לסמכות קודמת. היום זה כבר קצת אחרת. אני לא אומרת שאי אפשר לומר את המשפט הזה, אבל היום, בשביל לבסס סמכות, אנחנו צריכים תמיכה חברתית. אין שום בושה אם תספרו לחברים שלכם, לחברות שלכם, גם על קשיים שאתם מתמודדים איתם, ותרגישו בטוחים מהחברים והחברות שכן, צריך עכשיו לאזור כוח ולעמוד מול המתבגר. היום אנחנו מרגישים שלפעמים לבד אנחנו לא יכולים לעשות את זה,
שאנחנו רוצים להתייעץ, אנחנו רוצים לקבל כוח מאיש המקצוע, מהחבר, מהחברה, מהיועץ החינוכי. אנחנו צריכים תמיכה בשביל להתרומם ולעמוד במקום. הסמכות החדשה גם מדברת על צמצום של הסלמה. בעבר הסמכות הקודמת לא היה משנה אם יקרה אחרי זה עוד משהו קשה, אלא מה שחשוב זה להפסיק עכשיו ומיד את מה שקורה. היום אנחנו מסתכלים צעדים קדימה, וכן, יש לנו מחויבות שזה לא יקרה עוד, ולכן הסמכות שלנו היום תתבטא בהרבה משא ומתן. אנחנו רוצים בעצם לעצור משהו, אבל לא בשביל שהוא יקרה עוד רגע שוב ושוב. אז אנחנו זקוקים לראייה קדימה, לאן כל זה מוביל. האם אני צריכה להתווכח כמו שהאמא התווכחה, על השעה, על מה הגעת, על החברים? מה בעצם בסך הכל האמא הזאת אמרה? מה שמענו? מילה אחת שמענו מהאמא. מה היא ביטאה כלפי הבת שלה? דאגה. כל מה שהיא ביטאה זה דאגה. אני דואגת לך. לא פשוט לי שאת יוצאת מהבית. לא פשוט לי שאת מסתובבת ואני לא יודעת איפה את. קניתי לך פלאפון. אני לא יכולה לתקשר איתך יותר. אני רוצה שתהיי כבר איתי בבית. אני רוצה לראות אותך גדלה ומתפתחת. כל זה מה שהיא רצתה להגיד. ומה יצא? השעה, החברות, הסכנות, הרחוב. מה לא? ויכוח שלם ומיותר מבחינת מה היא רצתה בעצם לומר לה. אם היא רוצה לצמצם את ההסלמה, אם אנחנו רוצים לצמצם את ההסלמה, אנחנו חייבים לדבר על, אוקיי, איך היה לך? מה עשית שם? מה את מתכננת להמשך? את יכולה לצאת? אנחנו שמחים שיש לך חברות, אבל תזכרי גם אותנו. גם לנו זה פעם ראשונה. אני אומרת תמיד מסכן הבכור שלי, אני אומרת לו, תקשיב לי, זה פעם ראשונה שאנחנו מתרגלים. אין מה לעשות, אף פעם לא היינו הורים קודם. גם לך זה ראשון וגם לנו. תראה גם את הצד הזה, שהוא צד שכל כך מנסה ורוצה, ולא תמיד מצליח. הסמכות החדשה היא כוללת שקיפות. הבית כבר לא סגור. כל מה שקורה בבית, תוך רגע כולם יודעים. מתבגרים גם מקליטים לפעמים ומצלמים את ההורים שלהם, סיטואציות קשות שאני שומעת עליהן. ולכן אתה תחת חקירה משטרתית כל הזמן. יש שקיפות. אנחנו כבר לא יכולים לעשות את מה שההורה אולי בעבר עשה, ובזה נגמר העניין. אנחנו צריכים להיות מודעים, אבל זה לא צריך להפחיד אותנו. אנחנו לכן צריכים לדעת לקראת מה אנחנו הולכים, ומה חשוב לנו, ואיך הערב הזה היינו רוצים שיסתיים, ומה היינו רוצים שהוא ילמד בעוד 3 שנים, כשהוא ייגמר הגל של החוסר שפיות הזה שנקרא התבגרות. והנקודה האחרונה, בעבר ההורים לא טעו, אתם יודעים? הם לא טעו. הכל היה בסדר, הם היו נהדרים, הם לא טעו מעולם. היום אנחנו כבר מחונכים על ברכי הטעות. זה לא נורא לטעות, זה באמת לא נורא לטעות. את רוב הטעויות אפשר לתקן. אני לא מאמינה שבמעשה אחד הורה מנתק את הקשר. אז בואו נלך קדימה ונראה איך אנחנו יכולים להתקדם. הסעיף השלישי הוא השתדלות ואמונה. אני ממש שכחתי מי אמרה את זה, אבל שמעתי מפי מישהי שמה הסדר במשניות שלומדים על התבגרות? גידול ילדים שייך לסדר זרעים. וכל כך אהבתי את זה. בגלל שאתה זורע, אין לך מושג איך זה יצא. אין לך מושג לאן זה יגדל, לאיזה גודל, לאיזה רוחב, ומה תהיה ההשפעה. אז מה שחשוב, כמו בסדר זרעים וכמו בבריאת האדם, אנחנו צריכים להאמין ולדעת שעשינו כל מה שאפשר. קודם כל, כמובן, להאמין בקדוש ברוך הוא. אחרי זה, להאמין בנער ובנערה. אפשר להתקדם הלאה, גידי? 3 שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא אביו ואמו, אנחנו כל כך יודעים את זה, אבל לפעמים אנחנו שוכחים את זה. חבר'ה, עשינו מה שיכולנו. עשינו מה שיכולנו, ויש עוד שותף. בואו נפנה לו קצת מקום לפעמים. האמונה בבן ובבת, אני לוקחת מהרב קוק. אנחנו יודעים שיש לו כנפיים, אנחנו יודעים שלמתבגר הן פשוט קשורות, חבויות, לא מפותחות מספיק. אנחנו יודעים שהם יצאו, אנחנו יודעים שאם הוא יגלה אותם, ואם נעזור לו לגלות אותם, הוא יוכל לפרוס אותם, הוא יוכל להתקדם. יש לנו, רובנו, רוב ההורים אומרים, אני מאמין בילד שלי, רק עכשיו הוא סיוט, אני לא רואה כלום. אני אסיים עוד רגע בזה, אני רק אגיד משפט על זוגיות. אחד הדברים הכי שכיחים
זה שבגיל הזה, שזה אמצע החיים להורים, עם שאלות של קריירה, הזוגיות עומדת בסכנה. הזוגיות עומדת בסכנה בגלל מתבגר. צריך לדעת את זה. יש הורים שממש מגיעים למצב של גירושין, ואם אתה מקלף, זה קשור בזעזוע הזה מול המתבגרים. לא לערבב שמחה בשמחה, אנחנו זקוקים אחד לשני. גם עם הטעויות של הבן זוג, שאני יודעת בדיוק מה עושים, והוא אומר הכל הפוך. אנחנו צריכים את בן הזוג, זה מעייף. זה כמו לגמול תינוק בלילה מלקרוא לנו. צריך זוג. אחד מתייאש, הולך הצידה, נכנס השני לסצנה. אחד רוצה להיכנס, השני עוצר אותו. צריך, זה קשה, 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 ולכן הזוגיות היא הכרחית. צריך לחזק אותה. אם צריך ללכת לטיפול זוגי, ללכת לטיפול זוגי. כי אחרת אנחנו לא נצליח להתמודד עם זה לבד. זה קריטי וחשוב. וזה הקטע האחרון. אני מאוד אוהבת את הקטע הזה, בגלל שזה 5 פסוקים אולי, שמלמדים אותנו את כל מה שצריך על העולם הטיפולי. אבל אני אקח מפה רק משפט אחד. בעצם אומר אלישע הנביא, הוא אומר, הגידי לי מה יש לך בבית. זאת אומרת, פה אני חוזרת לאמונה שלכם בעצמכם. אלישע הנביא פועל כמטפל מדהים. הפתרון לא יהיה מבחוץ, הוא יהיה אצלכם. יש לכם בבית, גם אם בהתחלה אתם לא רואים את זה, ורק אם זה רק אסוך שמן, כמות קטנה, יש לכם את הדברים אצלכם. כל ההורים נולדו הורים, ואני חושבת שרובם מסוגלים לעשות את העבודה טוב, או לפחות סביר. זה קיים אצלכם. אם תיקחו את הדברים האלה ותדעו שהשמן אצלכם, רק צריך לחפש אותו, וצריך להאיר אותו ולהפוך אותו במקום לבעירה שורפת, לבעירה של חיים, הדברים קיימים אצלכם. אני מאחלת לכם המון בהצלחה, לכם ולכולנו, ושההתמודדות הזאת באמת תהיה התמודדות שאם נסתכל עליה כמה שנים קדימה, נגיד צמחנו מהילד הזה, צמחנו מהבת הזאת. הם הביאו אותנו למקומות שלא היינו משערים, התרחבנו, גדלנו, ואנחנו הפכנו לאנשים. תודה רבה.